כי גם לפעמים נכון להראות בסרטונים את הצד הלא נכון של אני לא יכולה שאת מסתכלת, זה מצחיק אותי, תסגרי. מה? אני לא יכולה, את מצחיקה אותי. אני? כן. את תסתכלי עליי. מה, אני ליצן החצר? את, זה מצחיק אותי. אני מצחיקה אולי? כן, שעמדת שם והסתכלת, אני לא יכולתי כבר להתרגז. הגענו לפינה השבועית של שאלות ותשובות. אם את חדשה ופעם ראשונה נכנסת לערוץ, זוהי בעצם פינה שבועית בערוץ, שבה אני עונה על שאלות ששואלים אותי בצורה פרטית, אם זה בפייסבוק, אם זה ב-SMS'ים, אם זה בוואטסאפ, ואני חושבת שהתשובות שלי יכולות לעזור לכולם. אז אנחנו נתחיל עם השאלות. מי שנכנסה כרגע, אז אנחנו בעצם בשידור חי, ואנחנו סידרנו פה כבר את המצלמות. אני רוצה באמת שתגידו לי אם אתם רואות את השומעות, את הסאונד, אם הכל בסדר. שידור חי, אתם יכולות לראות שהמסך חתוך לשניים, היד של הציפורניים של הלקוחה, ואתם רואות אותי, ואתם יכולות לכתוב לי כמובן בצ'אט כל מה שאתן רוצות. ברגע שאני מתפנה עם הלקוחה, אז אני אענה על כל השאלות שלכן. היי בנות, תודה שחזרתם לעוד סרטון שלי, וברוכות הבאות לכל המצטרפות החדשות לערוץ. הסרטון הזה עולה אחרי שהעליתי לכאן סרטון לערוץ לגבי סגירות. מי שלא ראתה אותו, אני אשים קישור פה למעלה או פה למעלה, אני לא יודעת בדיוק איפה. ואחת הצופות נכנסה ואמרה לי שהיא מאוד הייתה רוצה לראות סרטון איפה אתן טועות כשאתן לוקחות כדור אקריל, מה עם הטעויות שלכן. כי בסרטון הזה שאני העליתי לערוץ בעצם דיברתי על סגירות, אבל דיברתי יותר גם על הנחת החומר, שבעיניי היא הרבה יותר חשובה מהסגירות. כי אם אתן מניחות יפה את החומר, אין לכם מה לשייף, אין מה לסגור, החומר יושב מהודק ויפה לציפורן. אבל אני מעריכה כבר שם, אז תוכלנה לראות מי שפספסה ולא ראתה, היא תוכל לראות את זה בסרטון שהעליתי. בסרטון הזה אני באמת רוצה לקחת את ההמלצה שלה. אני חושבת שהרעיון שלה היה מבריק. השם שלה, אם אני לא טועה, זה היה מזל מזל. ובאמת זה נכון לפעמים להראות מהצד השני מה אנחנו עושות לא בסדר. כי להראות מה אני עושה, איך אני עושה בסדר, לא תמיד אפשר להצליח מסרטון ביוטיוב. אבל אם אני אראה לכם את הטעויות הנפוצות כשלוקחים כדור, יכול להיות שעכשיו מישהי תצפה בי ותגיד, וואי, אני לוקחת ככה כדור וזה באמת לא נכון לקחת, ובגלל זה אני לא מצליחה לעבוד על הציפורן. אז אני מאוד מקווה שהסרטון הזה באמת יעזור, ותוכלנה לראות, אני ככה מונה לכם כמה אופציות וכמה אפשרויות של כדורים לא נכונים על הציפורן. אתם סתם מתעצבנות, אתם סתם מתוסכלות, המכחולים נהרסים, כי העבודה עם החומר היא לא נכונה. אז יאללה, אני לא אחפור עוד, בואו נעבור לסרטון. היי בנות, אז כמו שאמרתי בפתיח, אני באמת רוצה להראות לכם את הטעויות הנפוצות בלקיחת כדור אקריל במכחול בבניית ציפורניים. אז בואו נתחיל. האופציה הראשונה בעצם שמרבית הבנות טועות בה וחושבות ש אני אקח את הכדור וזה כבר יסתדר לי בציפורן, היא שגויה. אתן טובלות את המכחול, כל אחת כמו שהיא רגילה, ואתן לוקחות כדור אקריל. אתן מגיעות לציפורן, מנסות להוריד את הכדור, הוא לא יורד. אתן רואות מה קורה, הוא לא יורד בקלות. אבל אתן מתחילות להסתובב עם המכחול ולהוריד אותו. זה כדור לא נכון, כי כדור צריך לרדת מיד. אתן מתחילות לאבד את הכדור, אבל מה שקורה זה שצד אחד הצלחתם אולי לאבד, ובצד השני אתן כבר לא מספיקות. וברגע שאתן לא מספיקות, אתן לא יכולות כאן להצמיד את האקריל לציפורן, ואז מתחיל להיות להיווצר איזשהו פס לבן שהוא מסביב, כמו שיש לנו התרוממות בציפור. שנייה. אני לא יכולה להראות ככה, אני רוצה שזה יהיה מאוד ברור. מה את עושה? ענת, לא ביקשתי תגובה. שקט. אני צריכה שהם יבינו, לא מעניין אותי. תעשי רגע זום, מאמי. אתן רואות שפה החומר צמוד לציפורן והוא שקפקף, ופה
יש איזשהו סימן לבן, והסימן הזה יכול להיווצר לכן כאן. זאת אומרת, לקחתם את הכדור, אני אקח אותו שוב בצורה כזאת שהיא יבשה, אני לוקחת את הכדור, לא מצליחה להוריד, מי שעושה ככה ישר תבין למה אני מתכוונת, ואז היא מתחילה לאבד צד אחד, וכשהיא באה לפה כבר קשה לה, היא מתחילה להילחם עם הכדור, היא מתחילה ללחוץ יותר חזק, גם המכחול עצמו נהרס וגם העבודה לא טובה. אתן רואות את הסימן הלבן שמתחיל להיות פה? הנה, עכשיו הוא טיפה התייבש ואפשר לראות את זה ביותר ברור מאשר למשל החלק הזה. זה העבודה לא טובה. אחרי כל שלושה ימים יש צמיחה של הציפורן, תמיד כולן יוצאות יפה. אתם תעשו סגירות ותשייפו, אבל זה כבר לא יעזור כי נכנס כאן אוויר. לכן עבודה כזאת היא לא טובה. כשיש לכם כדור שאתן מניחות אותו בצורה שהיא לא קלה, הוא לא יורד במהירות, תדעו לכן שהכדור לא טוב. ולכן כדור כזה לא עולה לעולם על הציפורן. אז זאת האפשרות הראשונה לכדור שהוא לא נכון. האפשרות השנייה זה שאני לוקחת כדור, באה לציפורן, מניחה, ואתן רואות הוא מים. כשהכדור במצב כזה ואני מחליקה אותו והוא מים, זה גם כדור לא טוב. זה לא עבודה כמו שצריך. על הטיפס אולי זה נראה שיש חומר, אבל כשאני באה לשים את זה על הציפורן והכל מים וזה ציפורן ארוכה, זה עלול להישבר לה כי אין כאן חומר. העיבוד של החומר הוא לא נכון. אלו בעצם שתי האפשרויות לכדורים שהם לא נכונים. כדור שהוא יבש מדי וכדור שהוא רטוב מדי. אפשרות נוספת שהיא גם בעייתית, זה שאתם לוקחות כדור ומניחות על הציפורן, מניחות, מתחילות לאבד אותו, בוא נגיד שאיבדתי אותו, ואז פתאום אתם רואות שחסר לכם חלק פה. אתן מכירות את זה שחסר לכם כאן בפינה, ואז אתן לוקחות ומשלימות, אתן לוקחות עוד כדור ושמות ומשלימות, ואז אתן רואות פה עוד כדור שאני צריכה להשלים, ואתם לוקחות עוד כדור ומשלימות. כל ההשלמות האלו זה עבודה לא נכונה, מה שגורם לציפורן להיות עם ערים וגבעות. וכשציפורן במצב כזה, ייקח לכם הרבה יותר זמן לשייף אותה. זאת עבודה שהיא לא נכונה. יש את המקרה ההפוך, בדיוק כמו שהראיתי כאן, כדור רטוב, כדור יבש, זה שאתן הולכות לציפורן, בוא נגיד שהיא ציפורן קטנה זרת, ואתן מעלות כדור, ואתן לא מסתכלות בכלל אם הוא מתאים לציפורן, ואתן מניחות. ורק אחרי שאתן מניחות, אתן רואות את הצרה הצרורה שיש לנו, שהוא מה זה גדול, והוא כבר מגיע כאן לאור, ואז אתן מתחילות להוריד מהחומר. אתן מתחילות לאבד ואתן מתחילות להבין ששמתם כדור גדול. אז זה גם כדור לא נכון. לא מעלים כדור שהוא גדול מדי או קטן מדי. צריך לקחת כדור בול שמתאים לציפורן. אלו בעצם אפשרויות, כמו שאני מראה לכן, שאתן חייבות להימנע מהן. כדור שהוא גדול מדי, כדור שהוא קטן מדי, ואז מתחילים לעשות השלמות, כדור שהוא יבש מדי וכדור שהוא רטוב מדי. יש עוד מצב שאתן לוקחות כדור, היד שלי לא תיתן לי להראות לכם את זה כי אין מצב שאני אצליח לעשות את זה, אני פשוט רואה את הבנות יושבות אצלי ואני רואה בדיוק את הבעיה. הן לוקחות כדור ומי שתראה את זה תבין, יש כאן הפקה, פה במקרה הזה היא נעלמת, אבל כשהבנות לוקחות אצלי כדור, בהתחלה אני רואה כאן סוג של הפקה, כי כשהיא שמה את הכדור פה, נהיה פה כתם כזה לבן, וזה אומר שיש עודף של הפקת אקריל שלא מתאימה לנוזל שהם לקחו. אני בחיים לא אצליח לעשות את זה, כי היד שלי כבר לא ככה, אני מאוד מקווה שאתן מבינות אותי, פה הפקה נעלמת לי. אבל כשאני רואה שעושים את זה, אני ממש רואה פה כתם של הפקה שנדבק. עכשיו, ברגע שאתן לוקחות ואתן לא מסתכלות ואתן מניחות, הכתם הזה יופיע כאן. ואם היא תרצה פרנש לבן, ותשימו לה אחרי זה טופקוט, אז יראו איזשהו כתם פה בציפורן. הכתם הזה זה בעצם גרגירים של הפקה.
לכן כשאתן לוקחות כדור בצורה הזאת ומגיעות לציפורן, יש לכם בדיוק שנייה, תסתכלו שהכדור חלק, אין פירורים של הפקה, ורק לאחר מכן תגיעו לציפורן ותניחו את החומר. בעצם מה שאני רוצה להגיד לכם מכל הסרטון הזה, שהטעויות האלו הן טעויות מאוד נפוצות בבניית ציפורניים למי שעובדת במכחול, ומאוד מאוד חשוב להימנע מהם. קודם כל חשוב מאוד לקחת כדור שהוא מתאים בול לציפורן שאת עובדת איתה, לא כדור גדול מדי ולא כדור קטן מדי, כדור שאת יכולה לעצב אותו מיד והוא לא מתייבש לך, הוא לא רטוב לך. והעניין הזה של כדור קטן גדול הוא לא פחות חשוב, כי ברגע שאתן מתחילות לעשות השלמות, אני לא אומרת שזה לא טוב, אבל במרבית המקרים שמתחילים להשלים כל מיני חלקים בציפורן שהחומר לא הספיק כי לקחתם כדור קטן, יכולה להיווצר התרוממות ללקוחה. לכן חשוב לא לעשות השלמות, לקחת כדור שהוא בול מתאים. אותו דבר לקבל כדור שהוא גדול מדי. אם אתם לוקחות כדור שהוא גדול מדי למידה של הציפורן שלכן, אתם במקום לעבוד ולשים את החומר בצורה טובה על הציפורן, אתן רק עסוקות בלהוריד את החומר שהוא בעצם חומר עודף והציפורן לא זקוקה לו. הכדורים שלכם צריכים להיות מאוד מאוד מדויקים, לא רטובים מדי, לא יבשים מדי, לא גדולים מדי ולא קטנים מדי. רק בצורה הזאת, להימנע מהטעויות האלו, אתן יכולות להגיע הרבה יותר מהר ובקלות לעבודה טובה עם מכחול ולקחת כדור כמו שצריך לציפורן. זהו, אני ממש ממש מקווה שנהנתם, אני מאוד מקווה שעזרתי לכן, כי לפעמים צריך באמת להראות את החלק השני של העבודה, את החלק הלא טוב, ואז ממנו באמת אפשר ללמוד. אם מישהי עכשיו צופה בי והיא עושה חלק מהאפשרויות כאן, או אפילו אפשרות אחת, היא תפסיק לחזור ולעבוד על אותה אפשרות, והיא לא תעשה אותה, כי היא יודעת שמלכתחילה את מתאמנת, היא מתאמנת על אפשרות שהיא לא טובה, שהיא שגויה לציפורן. אז זהו בנות, אני מאוד מקווה שנהנתם והצלחתי לעזור לכם גם בסרטון הזה, ונתראה בסרטון הבא.